ערב טוב, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? איזה כיף לראות את כולכם כאן עכשיו. נכון, אתם מרגישים כאילו כאילו יש לנו איזה שעה כזאת, שאנחנו נכנסים לתוך איזושהי בועה, הרחק מהכל, לא שומעים, לא רואים, כאילו אין עולם. יש עכשיו רק אותנו כאן יחד, בלימוד תורה, ואיזה כיף לנו שאנחנו מצליחים להתנתק. וכל הכבוד לאנשים שבאמת מצליחים להתנתק ולבוא לכאן במשך פחות משעה וללמוד. זה כזה כיף להיות איתכם, ממש, אני ממש נהנית, אני מקווה שגם אתם. טוב, עכשיו אנחנו מדברים היום על פרשת ויצא, פרשת השבוע שהייתה פרשת ויצא, וכרגיל אני מתחילה לקרוא כי אותיות הקודש, קימות, אני קוראת מתוך חומש בראשית, אתם רואים? חומש בראשית, פרשת ויצא, אני קוראת רק את הפסוקים שנוגעים לענייננו, למרות שאנחנו מדברים על העניין מסוים מאוד אחד. ויצא, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום ההוא, ויפגע במקום וילן שם כי בא השמש, ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו, וישכב במקום ההוא. ויחלום והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, והנה השם ניצב עליו. ואז הוא שומע את השם, אומר לו את כל מה שאנחנו יודעים, ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה, ואני אשמור עליך כשתצא מארץ ישראל לכיוון חרן ושתחזור, אני אשמור עליך וכולי, ונטבחו בך כל משפחות האדמה. ואז הוא מתעורר. רגע, לפני שהוא מתעורר, בוא רגע ניגע בפסוקים שקראנו. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, נכון, אתם זוכרים בפרשה הקודמת הוא גנב את הבכורה, הוא גנב את הברכה, הוא גנב את שני הדברים האלה המאוד מאוד חשובים ויקרים שהיו לעשיו עליו. ואז עשיו מחליט שהוא הורג אותו, שהוא רוצה להרוג אותו, והוא מתנכל לו להרוג אותו, זאת אומרת זה מה שהוא חשב על עמו אותו רגע שהוא הולך להרוג אותו. ואז רבקה אומרת לו פשוט שיקח את הרגליים שלו ויברח מפה מהר, שיברח מארץ ישראל, ילך לחרן. אמר, שם אבא שלי בתואל גר ואחי לבן, תלך תגור שם עד שעשיו ישכח ממה שהוא מתכוון, מה שהוא זורם לעשות לך. ואז יעקב באמת יוצא. עכשיו הוא יצא מבאר שבע והלך לכיוון חרן. חרן, אם אתם זוכרים, באזור של ארם נהריים, מה שהיום קוראים עיראק, איראן, בעיקר עיראק, סוריה, לאזור הזה. הוא פשוט הולך ברגל כמובן מבאר שבע עד לשם. אז הוא עובר דרך מקום שנקרא בית אל, הוא קרא למקום בית אל, כתוב אולם לוז שם העיר לראשונה. הוא מגיע לבית אל, הוא פשוט שוכב שם לישון, לוקח אחת מאבני המקום, שם מתחת לראש שלו, מניח את הראש, מראשותיו זה מלשון ראש, מניח את הראש שלו וישן. ואז הוא חולם חלום, ובחלום שלו הוא חולם סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. יום אחד אנחנו נלמד את הפסוק הזה, זה ועקודים נקודים וברודים דרך הקבלה. אתם לא מבינים איזה דברים מדהימים הקבלה אומרת על שני הפסוקים האלה. ויחלום והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. הוא ראה מלאכים שעולים ומלאכים שיורדים, והוא ראה את השם ניצב על הסולם. ואז הוא אמר בעצם, הוא אומר משהו כזה כמו, אני רוצה לדעת מה הולך לקרות, לקראת מה אני הולך, ואני רוצה לדעת, כאילו הוא ניסה לעשות כמו שאליעזר עבד אברהם עשה כשהוא הלך לפגוש את רבקה. מה שהוא עשה, הוא כתוב וידור נדר, אבל הוא בעצם עשה סוג של בדיקה, מה שנקרא. הוא אמר, אם אני אלך ואחזור והשם יהיה בעזרי ואני אצליח בכל מה שאני מתכוון לעשות ואני אמצא אישה כלבבי והכל ילך טוב ויפה ואני אצליח לחזור לארץ ישראל בשלום ולא יקרה לי שום דבר ועשיו לא יתפוס אותי ויהרוג אותי, אז אני אעשה, כותב, אני אעשה את השם יהיה לי לאלוקים. זה קצת מוזר, אבל אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, אבל כן נדבר על זה ביום מן הימים. זה קצת מוזר, כאילו השם הוא אלוקים כבר של אברהם, הסבא שלך ושל יצחק אבא שלך. אבל טוב, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל זה מה שאמר. וידור נדר, הוא אמר, אם השם יעשה לי את כל התנאים שאני מציב לפניו,
אז אני אעשה אותו לאלוקים. ואז הוא התעורר וראה שזה חלום, אז הוא לקח כמובן אבן, הוא יצק עליה שמן, על האבן, כמו שמושכים מלך, שיוצקים עליו שמן, על הראש, לקח אבן, יצק עליה שמן, ואז הוא אמר, ויקרא שם המקום הוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה, זה היה בעיר לוז, הוא החליט שקוראים לה בית אל, וזאת הבית אל של עד היום. עד היום בית אל, זו הבית אל, זה המקום הזה, שם איפה שעמק תרצה, איפה שהוא מצא שהוא איבד את הפחים הקטנים שלו, וכשהוא עבר מעבר יבוק, שם בעמק תרצה, הכל נמצא עד היום הזה, יש את המקומות האלה שם. וזהו, ואז אחרי שהוא הבין שהחלום נורא נורא טוב ומשפיע עליו גם בצורה מעולה, הוא התעורר בבוקר עם המון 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 שמחה. ואז כתוב לנו את הפסוק שעליו אנחנו הולכים להתעכב היום. כתוב כך, ויישא יעקב רגליו וילך ארצה. ואז רש"י מה הוא כותב? ויישא יעקב רגליו, כאילו פתאום נהיה קל רגליים, פתאום נהיה לו מלא מלא מרץ, שנתבשר בשורה טובה ונעשה קל ללכת. למה? כי שמועה טובה תדשן עצם. מה זה שמועה טובה תדשן עצם? מה זה לדשן? לדשן זה כאילו להשמין, לעטוף, לעשות סוג של מעטפת של שומן מסביב לעצם או בתוך העצם. זה כמו, תדמיינו כמו שאנחנו משמנים צירים, נכון? יש לנו צירים חלודים, צירים של הדלת, של המנעול, או צירים שנמצאים באיזה מקום, אנחנו מורחים עליהם שמן, משמנים את הצירים, ואז באמת התנועה שלנו, תנועת העצמות שלנו יותר קלה ויותר טובה. בסדר, הוא מגיע, על זה אנחנו נדבר עוד מעט, אנחנו נתעכב, רק זאת פרשה כל כך יפה וכל כך חשובה, שאני רוצה לספר את כל העניינים ככה בקצרצרה על רגל אחת, ואז אנחנו נמשיך. ואז הוא מגיע באמת לבאר שם בחרן, והוא רואה את כל הרועים יושבים מסביב לבאר, והוא שאל למה אתם יושבים, והוא התפלא כי הוא רואה את השמש כבר באמצע השמיים והם עדיין יושבים. אז הוא אומר, האבן מאוד מאוד כבדה על הבאר, ואי אפשר להרים אותה רק עד שכולם מגיעים, כל הרועים מגיעים, ואז אפשר להרים את הבאר ולהשקות את הצאן וכו'. וטוב, אז הוא עמד איתם וחיכה, ואז הוא ראה את רחל, ואז שהוא ראה את רחל, כתוב ויאהב יעקב את רחל, הוא כאילו מה שנקרא אצלנו, אני לא יודעת אם מותר לומר את זה על יעקב אבינו, אבל כאילו נדלק עליה, התאהב בה, ואהב יעקב את רחל, ואז באמת הוא הצליח באמת להרים את האבן מהבאר, כאילו כמו כלום, הוא הצליח הוא לבד, הוא לא צריך לחכות לשום רועים. שוב, מאותה סיבה שכשאנחנו במצב מאוד מאוד חיובי, הגוף שלנו במצב של שמחה או של אהבה או של סיפוק מאוד מאוד עצום פנימי, אז התנועות שלנו ותנועות העצמות שלנו והמפרקים שלנו הן הרבה הרבה יותר קלות והרבה נעימות. תשימו לב באמת, סתם למשל כשהתבשרנו את הבשורות האלה שהיו ב7 באוקטובר, איך הרגשנו שאנחנו לא יכולים להרים כוס, הסתובבנו יום יומיים, אולי שבוע שבועיים, כל אחד ואיך שהוא תופס את המצב, אבל אין לנו תחושה כאילו שאנחנו לא יכולים להזיז את הגוף שלנו, שהגוף שלנו כבד. שימו לב גם כשאנחנו בדיכאון לפעמים, במצב של דכדוך, אז העצמות שלנו הן כאילו מסרבות לתפקד, הן כאילו מסרבות לשתף איתנו פעולה. אנחנו מסוגלים לשבת על הכיסא ולא לזוז ולהרגיש שאנחנו מאוד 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 חלשים, למרות שאנחנו לא חלשים. אם אנחנו נשמע איזושהי בשורה טובה או איזשהו משהו משמח, או פתאום ייכנס מישהו שאנחנו מאוד מאוד אוהבים אותו, אנחנו ככה בצ'יק תוך שנייה נרגיש מצוין ונקום ונזנק עליו ונקום בשמחה ונבשל לו וכו' וכו'. ומה שאומר באמת שכל העניין הזה של הכבדות בגפיים והכבדות בעצמות ובמפרקים, או להפך, הכלילות, אנחנו רואים את זה פה מיעקב אבינו, שהכל בכל באמת תלוי במצב הרגשי והנפשי שלנו. ואז אנחנו מכירים את הסיפור שהוא פוגש את לבן, הוא שואל, אתם יודעים איפה לבן גר? אמרו לו כן, הנה רחל באה, ואז היא באה וכו', ואז הוא הולך איתה ללבן, אבא שלה, ואז הוא הולך ללבן, ואז לבן מכבד אותו, ואז הוא אומר לו שהוא רוצה את רחל לאישה, והוא אומר לו, אין שום בעיה, אתה צריך לעבוד בשבילה 7 שנים, ואז הוא הסכים לעבוד בשבילה 7 שנים. הוא עובד 7 שנים, נגמרות ה7 שנים, ואז לבן, אנחנו מכירים את הסיפור, הוא מרמה אותו,
הוא מכניס לו במקום, בליל הכלולות במקום את רחל, הוא מכניס לו את לאה, רחל הצדקת הזאת מסרה ללאה את הסימנים, מכיוון שבפשט יש המון דיבורים על העניין הזה, אבל בפשט הכי פשוט והכי קליל ובסיסי, היא לא רצתה שלאה תתבייש, כאילו כשהוא יקום בבוקר ויראה שזאת לאה, או להפך, אם במהלך הלילה הוא ישים לב שזאת לאה, שהוא לא יבייש אותה, שהיא לא תתבייש או משהו כזה, אז היא מסרה לה את הסימנים שהיו בינה לבין יעקב, מכיוון הם שניהם ידעו בעצם שלבן הוא אדם רמאי, אז הם לא רצו לסמוך על הנס, מה שיקרה שהכל יזרום כמו שצריך, אז היא פשוט עשתה עם יעקב איזה סימנים שידע שזאת היא, אמרה לו כל מיני סימנים, 3 סימנים שיבין שזאת היא, ואז בליל הכלולות שהיא ראתה שאבא שלה הכניס בסוף באמת את לאה, אז היא מסרה לה את הסימנים, היא גילתה לה את 3 הסודות שיעקב יחשוב שזה, ואז בבוקר הוא קם בבוקר, רואה שזאת לאה, ואז הוא עובד עליה עוד 7 שנים וכולי, ואז כתוב שהשם ראה את הצער של לאה, כי לאה שנואה ורחל אהובה, אז הוא פתח את חכמה, ואז היא התחילה ללדת ילדה את ראובן ושמעון ולוי, ואז היא ילדה גם את יהודה, והיא קראה לו יהודה, ואז היא אמרה, הפעם מודה את השם. מה זה הפעם מודה את השם? הרי על כל הזמן היא צריכה להודות את השם. פשוט היא אמרה, זה לא הגיוני, כי אם אני נשואה ליעקב אבינו, הם היו הרי, היה להם רוח הקודש לאימהות, הייתה נשואה יעקב אבינו, רחל הייתה נשואה ליעקב אבינו, גם זילפה השפחה שלה וגם בלהה השפחה שלה, ואז היא חשבה שכל אחת מהן אמורה להביא 3 בנים, כי אמרו 12 שבטים, כל אחת מביאה 3 בנים, ואז היא רואה שהיא יולדת את הבן הרביעי, אז היא מבינה שיש כאן דברים שהם קצת מעל הטבע, דברים שהם לא הגיונים לה בתפיסה שלה, בתפיסה הבסיסית הפשוטה שהיא צריכה להביא 3 בנים, היא אמרה הפעם מודה את השם, ובאמת יהודה זה הבן הנבחר, כולנו יודעים זה הבן שממנו יוצא דוד המלך, מלך המשיח, וזהו, אחר כך מסופר לנו על ראובן והדודאים, יש לנו איזה קטע כזה בתוך כל הלידות של כולם, כאילו לאה יולדת, ואז זילפה, שפחה שלה יולדת, ואז בלהה יולדת, ואז רחל עדיין מתעכבת עם הלידה, ואז מסופר לנו, יש הפסקה כאילו בהיסטוריה שלנו, של עם ישראל, ומסופר על ראובן שיוצא לקטוף דודאים לאמא שלו, הוא יוצא לשדה, כותב דודאים, אנחנו יודעים שעד היום, אנחנו יודעים שדודאים זה פרי שהוא מאוד טוב לעקרות, אומרים שהוא ממש פותח רחמים, ככה ממש כתוב עליו בעצבה שלו, בכל המקומות שכתוב על הפרי הזה, זה פרי מאוד מאוד מיוחד, יש בן אדם מאוד מאוד מיוחד שמגדל אותו פה בארץ, הוא בין הבודדים שמגדלים אותו בארץ, הוא מוכר כל קילו של דודאים, זה גם תקופת הפריחה שלו, והפירות שהוא מביא אחר כך היא תקופה נורא קצרה, הוא מוכר הם כאלה, משהו נורא קטן, הוא מוכר אותם ב100 שקלים לקילו, שזה כלום, אם חושבים על זה שזה כמות די רצינית, והוא מבטיח שאם מישהי שהיא עקרה או קשה לה להיקלט או להיכנס להיריון מאיזושהי סיבה, אז היא יכולה באמת ללדת אחרי שהיא נוטלת את הדודאים האלה בימים מסוימים במהלך החודש, ימים שהיא צריכה להתאים את עצמה לזמן האכילה. אז מי שרוצה את המספר טלפון של אותו בן אדם, שיגיד לי. אני אמסור לכם את זה בסוף השיעור. טוב, ואז רחל אימנו פוגשת אותו כשהוא חוזר עם הדודאים, ואז היא אומרת לו, היא לא אומרת לו, היא אומרת ללאה, אולי תביאי לי מדודאי בנך, תביאי לי קצת מהדודאים, אז היא אמרה לה, למה שאני אביא לך? כי היה שם איזה ויכוח קטן, אז היא אומרת לה, את יודעת מה, הלילה הוא יישן איתך, זאת אומרת, הלילה, את תביאי לי מהדודאים, והלילה אני מסכימה שיעקב יישן באוהל שלה, כי היה את האוהל של לאה, והיה את האוהל של רחל, והמיטה של יעקב אבינו הייתה באוהל של רחל, ומדי פעם הוא פקד את לאה, והיא אמרה לה טוב שהיא מסכימה שהוא יפקוד דווקא, זאת אומרת הוא יהיה איתה באותו לילה באוהל שלה, ובאמת מהמעשה הזה שהיא נתנה לרחל את הדודאים, היא נכנסה להיריון לאה עצמה, נכנסה להיריון וילדה את יששכר, ויששכר זה היה הבן שהוא בעצם למד את התורה, כתוב יששכר חמור גרם, זאת אומרת שהוא יושב ולומד תורה, רצה לדעת את כל סודות התורה, ובאמת היו נהירים לו כל סודות התורה,
בזכות המעשה הזה, ורחל באמת אוכלת מהדודאים ונכנסת להיריון מיוסף, והיא יולדת את יוסף. ואז אחרי שהוא רואה שיש לרחל בן, וברוך השם והשם פקד אותה, יעקב אבינו מחליט שהוא חוזר חזרה לארץ ישראל. ואז יש את הסיפור של הכבשים, הם מתחלקים עם הכבשים, הוא אומר לו, אני הייתי רועה צאן שלך 20 ומשהו שנים, עכשיו אנחנו צריכים להיפרד, אני אלך חזרה לארץ ישראל, אתה תישאר פה. ואז לבן אומר לו, טוב, אז איך נעשה את זה, איך נחלק? אז הוא אומר לו, אין שום בעיה, מה שאני אעשה זה, אני אשים להם במים, אני אשים לכבשים במים, הוא לא אמר לו, הוא אמר את זה לעבדים שלו, הוא אמר, תקשיבו חבר'ה, בוא נעשה כזה דבר, אנחנו נשים מקלות של, כאילו ננקד אותם, או שנחרות עליהם, או שנצבע אותם באיזושהי דרך, שהם יהיו כאילו שחור לבן כזה נגיד, וזהו, ומה שיצא, כאילו הוא אמר לו, מה שיהיה עקודים, נקודים וברודים בשלי, ומה שיהיה כבשים רגילות בצבע לבן, שלך. ובאמת אז השם פתח לו את אוצרו, אותו מה שנקרא, והיה לו כבשים באמת, עקודים, נקודים וברודים, לפי הקבלה, עקודים, נקודים וברודים זה בכלל לא הצורה של הכבשים שנולדו בעקבות זה שהם ראו את המקלות, איך שהם, אלא זה עולם העקודים, כאילו הם, הקבלה, אולי לא ניכנס לזה, יש את העולם העקודים ועולם הנקודים וזה, והקבלה מחלקת את זה לשלושה עולמות שונים לגמרי, זה קצת נושא קצת גבוה, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו. קיצור, הוא לוקח את הצאן שלו, והצאן שלו היה הרבה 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 יותר מהצאן של לבן, ואז הבנים של לבן אומרים לו, תראה מה קרה, מה הוא עושה לאבא שלנו, הוא לוקח לנו את כל הצאן, מחליט לקח את העולם שלו ולחזור לארץ, הוא חוזר לארץ, ואז בהר הגלעד הוא פוגש אותו, כולנו מכירים את הסיפור עם הטרפים, רחל לוקחת את הטרפים של אבא שלה, את הפסלים, מחביאה אותם בגמל, ואז הוא בא, אומר לו, מה קרה? גנבת אותי וברחת לי, ולא אמרתי שלום לבנות שלי ולנכדים שלי, ולמה אתה עושה את זה וכולי, ולמה לקחתי לי את הטרפים? הוא אמר לו, לא לקחתי לך שום טרפים, והוא נשבע לו, אמר, אני נשבע שאם באמת מישהו מפה לקח לך את הטרפים, הוא ימות. ועכשיו הוא לא ידע שרחל לקחה את הטרפים, ובאמת, היא מתה, אבל לא בפרשה הזאת, לא בפרשה הזאת, בפרשה הבאה, אבל הוא לא ידע שהיא לקחה את הטרפים, והוא לא הצליח גם לחפש את הטרפים בעול של רחל, כי רחל לא הסכימה לקום מעל איפה שהיא החביאה את הטרפים, וזהו, והפרשה בעצם נגמרת פה. עכשיו מה רצינו לדבר? רצינו לדבר היום, בגלל שהתחלנו לדבר על שמועה טובה תדשן עצם, אז הרבה נשים שאלו אותי לגבי, בעיקר נשים, בעצם מי ששאלו זה נשים, גברים לא שאלו, כי גברים גם סובלים מזה פחות, מן הסתם, זה גם מוכח מחקרית וסטטיסטית, אבל נשים שאלו אותי לגבי אוסטאופורוזיס. עכשיו אמרתי, בגלל שהנושא אוסטאופורוזיס הוא נושא גדול, וגם השמן, רציתי לדבר על מה זה שמן, מה זה שמועה טובה תדשן עצם, תדשן זה כאילו תשמן את העצם, איך זה שהשמן גורם לכל כך הרבה טוב בעצמות, אז בגלל שהנושאים האלה הם באמת נושאים שמשולבים אחד בשני, אז רציתי להביא את ההרצאה הארוכה שאני מביאה בימי חמישי, ולדבר איתכם על זה. אז בעזרת השם זה לא יהיה ביום חמישי הקרוב, בגלל שיום חמישי הקרוב יש לנו נושא אחר, אבל שבוע אחר כך, בדיוק נר ראשון של חנוכה יוצא ביום חמישי, וזה ביום חמישי בבוקר, אנחנו נדבר באמת על שמן ועל אוסטאופורוזיס. מה שכן היום אני אגע בכמה וכמה נקודות, אולי שיתנו לנו קצת הבנה מה זה באמת, איך השמן באמת משפיע. אנחנו יודעים שבפיזיקה, בתורת הפיזיקה, בצורה הכי פשוטה והכי מוכרת לנו, אנחנו יודעים שגופים מתפשטים בחום. מה זאת אומרת? אני לוקחת כלי פלסטיק, ואני שופכת עליו מים רותחים, אני יודעת שהוא קצת נמתח, הוא נהיה רך והוא נמתח. אותו דבר אם אני לוקחת כל מיני כלים בכל מיני סוגים, בכל מיני טקסטורות, אני לוקחת, אני שמה על זה משהו חם, זה נמתח. הגוף שלנו הוא גם בנוי בצורה כזו. בכל פעם שיש לנו חום בגוף, אז הגוף שלנו חם יותר, הגוף שלנו כאילו רחב יותר, הוא כאילו מתרחב, נכון שזה עניין של מילימטרים, שאנחנו לא מרגישים את זה, אבל הגוף שלנו פשוט חם יותר, כשקר לנו, כשהגוף שלנו קר, ושהדם קר יותר, ושהעצמות קרות יותר, אז הגוף יותר מתכווץ,
הוא מתכווץ מקור, לא רק שקר לנו ואנחנו עושים ככה, הגוף עצמו גם בלי שנעשה ככה, גם אם אנחנו יושבים במזגן ומזג אוויר קר, הגוף שלנו פשוט מתכווץ, האור מתכווץ, העצמות קצת מתכווצות והכל הכל מתכווץ. עכשיו מה קורה? שמן, שמן זה מאכל מאוד מאוד חם. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם הוא בטמפרטורת החדר ואנחנו שותים שמן, לא שותים ככה, כאילו אוכלים משהו שהוא שומני, נגיד אוכלים בוטנים, בוטנים יש המון המון שמן. אם אנחנו למשל אוכלים בוטנים, השמן שבבוטנים הוא מתפרק והוא ממש משפיע על הגוף שלנו מבחינת מצב צבירה. זאת אומרת, הגוף שלנו יכול להיות קצת יותר מדושן, וזה יכול לבוא לידי ביטוי בהמון המון המון דברים. למשל מבחינת הרזיה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אני לא יודעת כמה מדברים על זה, אני פשוט לא נמצאת במקומות שמדברים על דיאטה, אבל למשל אנשים שמאוד רוצים נגיד להוריד שומן בטני, סתם אנשים שיש להם בטן שמנה מכל מיני סיבות, רוצים להוריד שומן בטני, אם הם ילכו לרפואה ההוליסטית, הרפואה האלטרנטיבית, הם יראו המון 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 מקורות שממליצים, שומן בטני מורידים משומן, כאילו שומן שורף שומן. דרך אגב, עוד מאוד חשוב לדעת, אנשים שיש להם אבני מרה, אבנים בכיס מרה, והם סובלים מזה המון, וכבר יש להם תור לניתוח, ולהוציא את האבני מרה, אני ממש ממליצה לנסות לאכול דברים שומניים, מכיוון שאבני מרה זה לא כמו אבנים בכליה, אבנים שבכליה זה אבנים שעשויות מסידן, סידן שהצטבר, כאילו כל החול שאנחנו מכניסים לגוף מאיזושהי סיבה, והוא מצטבר ונהיה כדוריות קטנטנות של סידן, זה משהו אחד. אבני מרה הם אבנים שמעשויות משומן, פשוט כדורים קטנטנים של שומן שהוא לא התפרק, ומן הסתם זה שומן שהוא כנראה רווי, או שומן שהוא לא טוב, או שומן של טיגונים וכאלה. אז ההמלצה אצלנו ברפואה ההוליסטית למשל, לקחת שמן זית, נגיד, על הבוקר, לקחת שמן זית, מי שזה מגעיל אותו יכול לשתות קולה, כאילו יכול לקחת שמן זית, נגיד רבע כוס שמן זית, ולהוסיף על זה קוקה קולה, ואז הסוכר, יש בזה המון המון כמויות של סוכר, הסוכר פשוט מטשטש את הטעם של השמן זית, למרות שיש היום שמני זית שהם בכלל לא, אין להם טעם נורא. לקחת שמן זית, לשתות אותו, לשכב על צד ימין כמובן, כי הכבד וכיס המרה נמצאים בצד ימין, לשתות את זה ולשכב על צד ימין, יש סיכוי מאוד מאוד גדול שאם עושים את זה במשך 3 ימים ברצף, שהאבנים מתפרקות, מכיוון שהשמן כשהוא נכנס לגוף שלנו הוא מקבל בעצם את הטמפרטורה של הגוף שלנו, שהיא טמפרטורה חמה, הוא בעצם שמן חם, וכשהוא נכנס ופוגש שמן, שהוא פוגש בשמן, הוא פשוט ממיס אותו, הוא ממיס את השמן והשמן נעלם. עכשיו, אני לא אומרת שבכל המקרים זה קורה, אבל זאת אומרת שאבני המרה ינמסו תוך 3 ימים, יכול להיות צריך יותר זמן, יכול להיות צריך עזרה נוספת, אבל בוודאות אני מכירה המון המון אנשים, לא רק אני מכירה, זאת אומרת, אני אמרתי אני מכירה כי אני מכירה, אבל יש המון המון עדויות, אתם יכולים לקרוא באינטרנט על אנשים שבאמת עשו את הפעולה הזאת, ואבני המרה התפרקו ולא היו צריכים שום ניתוח ושום כלום. עוד דבר שרציתי לומר על שמן זה, שלא לשכוח שהשמן שומן, זה המזון העיקרי שיש למוח. המוח שלנו, או רובו ככולו, רוב המוח שלנו, מורכב בעצם מחומצות שומן. זאת אומרת, כל יום שאנחנו לא מכניסים שומן לגוף, תאי המוח שלנו ניזוקים. בקצת אומנם, לא באופן משמעותי, אבל כל יום שאנחנו נמנעים מלאכול שומן, מכל מיני סיבות, יש כאלה שלא אוכלים שומן בגלל הצרבת, יש כאלה שלא רוצים להשמין, למרות שהם לא יודעים שזה בדיוק הפוך. ככל שאוכלים שומן יותר, אז מרזים יותר. שכן, כשאנחנו אוכלים שומן, מאוד מאוד לא כדאי לאכול אותו עם פחמימה. כי הפחמימה, בעיקר לחם, יש בה גלוטן, אז כמו שסיפרתי לכם פעם, גלוטן זה בעצם המילה גלו זה דבק, ופשוט גם אם אוכלים איזשהו סטייק עסיסי או משהו, או פיתה עם טחינה וצ'יפס, לא יודעת מה,
אז אם אפשר לוותר על הפיתה זה טוב, כי ברגע שאוכלים את הפיתה זה באמת נזק בל ישוער, כי הגלוטן הוא פשוט מדביק את כל השומן לגוף. זאת אומרת, גם אם חשבנו שהנה אנחנו אוכלים שומן טוב, סתם לא מרתחינה, אז ברגע שזה בא עם הפיתה, אז זה לא כזה שווה. אני יודעת שמאוד קשה לדבר על הדברים האלה עם אנשים בגילנו, שאנחנו כבר מקובעים, ומאוד קשה להוציא אותנו מהתפיסה של אם אין לחם אני לא אסבע, איך אני אסבע בלי לחם? אני לא יכולה לסבע בלי לחם. אני מכירה את זה, וגם לי זה מאוד מאוד קשה, ולפעמים, בעיקר בימי שישי, כשאנחנו אופים וחלות וכל מיני כאלה, אז מאוד קשה לחשוב על ארוחה בלי לחם, אבל כדאי מאוד, כדאי להמעיט, כדאי לקחת סוגי לחם מסוימים שיש בהם פחות גלו, פחות דבק, ויותר סיבים תזונתיים, כמו חיטה מלאה או שיפון וכאלה. זהו, אבל שתדעו לכם שהשומן בכלל לא מזיק. שומן זה אחד הרכיבים העיקריים ביותר במטבח, ושתדעו לכם שבימי קדם, כאילו בן אדם שהיה לו קמח ושמן ומים, מים מהבאר, מי שהיה לו קמח ושמן, זהו, הוא היה עשיר, הוא לא צריך שום דבר. אתם זוכרים את הסיפור של אלישע עם השונמית, הוא בא ושאל אותה, מה יש לך בבית? אז הוא לא שאל אותה מה יש לך בבית, זה נס אחר. שהוא אמר לה שהיא אמרה לו שקשה לה להסתדר וזה, הוא הבטיח לה שכד השמן, כד הקמח לא תכלה וצפחת השמן לא תחסר. הוא אומר, אני מבטיח לך שלא יקרה שום דבר עד שיהיה מים, ואז יהיה באמת יבול חדש וזה, עד שיהיה גשם הכוונה, מים משמיים. והוא באמת הבטיח לה את זה, וגם מסופר על האישה השונמית, עם אליהו, עם הסיפור שהיא לא רצתה, שאסרו את עובדיה בעלה, ואז היא לא ידעה מה לעשות, והיא אמרה לו, מה אני אעשה? וזה, הוא אומר לה, מה יש לך בבית? היא אומרת לו, יש לי אסוך שמן. דרך אגב, זה נס פח השמן הראשון. יש לי רק אסוך שמן אחד קטן. אז הוא אמר לה, אין בעיה, תבקשי כלים מהשכנים שלך, תביאי, אנחנו נשפוך שמן לכל הקדים, ואת תמכרי, ומהשמן שתמכרי תתפרנסי. ובאמת, האסוך שמן אחד שהיה לה, הוא ממש שפך לה את זה לקדים, שפך בהמון המון המון קדים, היא חילקה, והיא הצליחה להתפרנס מזה, עד שבעלה השתחרר. אבל הדבר שמאוד מאוד חשוב לדעת, ששמן זה אחד הדברים החיוניים ביותר לגוף שלנו, הרבה יותר חיוני מפחמימה, למרות שהפחמימה זה גם מזון למוח, אבל לא כמו שמן. פחמימה גם חשובה למוח, מכיוון שבחיטה עצמה, החיטה שממנה עושים קמח, ומהקמח עושים את הלחם, בחיטה עצמה יש שמן, שנקרא שמן נבט חיטה, כאילו יש את הנבט של החיטה כשהיא נובטת, אז זה עמוס בשמן, שמן מאוד מאוד בריא, שיעיל להמון המון דברים מדהימים. מה עוד? חוץ מזה שהשמן הוא המזון הכי בריא למוח, ובלי שמן המוח שלנו פשוט לא יתפקד, אנחנו יכולים לשכוח מזה. שמן אמרתי לעצמות, זה א' ב' לאוסטאופורוזיס, זה שמן. שמן, אנחנו משתמשים בשמן להיסוי, כשאנחנו עושים היסוי, אני עושה רפלקסולוגיה בקופות של הרגליים של אנשים, יש לי קרם של רפלקסולוגיה, אבל אני תמיד מעדיפה להוסיף שמן שקדים, שמן לבנדר, עוד כל מיני שמנים, אני מערבבת, מוסיפה את זה לקרם, כי אני יודעת שהשמן מאוד מאוד משפיע, והריחות שהוא מחולל פה בחדר, הם ריחות מדהימים, ושמנים אתרים שלפעמים, אתם יודעים, השמנים אתרים בעצם הם חודרים לתאי המוח שלנו, ואז הם מתפזרים בכל הגוף, נכנסים דרך האף, והם נדיפים, הם בלתי נראים, אנחנו לא יודעים בעצם על קיומם, רק בגלל שאנחנו מריחים אותם, או שאנחנו מרגישים את ההשפעה שלהם, שיש לנו על המוח. שמן לעצמות באמת, שזה כמו לשמן צירים חלודים. תחשבו על ציר שהוא חלוד, ברגע שמכניסים אליו שמן, מורחים אותו בשמן, איך הוא זז ואיך הוא מתנועה בדיוק כמו שצריך. לכן שמן מאוד מאוד טוב כשאוכלים שמן, או כשמורחים את הגפיים או את האצבעות בשמן, צריך לדעת גם שזה לא מספיק רק לצרוך שמן, צריך באותה מידה גם לצאת לפעילות, כי ברגע שאנחנו פעילים גופנית, מזיזים את המפרקים ואת העצמות, ותוך כדי גם משמנים את הגוף, זאת הבריאות היעילה ביותר שאנחנו יכולים לתת לעצמות שלנו, זאת המתנה הכי טובה שאנחנו יכולים לתת לעצמות שלנו.
אם יש פה אנשים שיש להם אוסטאופורוזיס, ואני מאוד מקווה שלא, אבל אם כן, או התחלה של זה, או משהו כזה, אני מאמינה שהרופאים אמרו לכם, רופאים, אני מקווה מאוד, שאמרו לכם שתאכלו שמן דגים, תצרכו שמן דגים, לאכול סרדינים, שמן דגים, אומגה 3, שמן נבט חיטה וכולי, וזה באמת נכון. כשאוכלים את השומנים האלה, את השמנים האלה, עם פעילות גופנית, זה מאוד מאוד מבריא, אפילו אוסטאופורוזיס בתחילתו, כאילו הוא יכול להיעצר, ושמן גם הוא מונע, הוא גם שומר על תאי המוח מירידה בתפקוד, בקוגניציה, והוא גם מונע אלצהיימר, וכמובן מה שהוא עושה לעצם, הוא שומר על רמת צפיפות עצם תקינה, וככה הוא גם מפחית את הסיכון לנפילות. יש עוד כמה דברים שצריך בשביל עצמות חזקות, זה 4 דברים עיקריים, זה בעצם שמן, ויטמין D, מגנזיום וסידן, ואני לא רוצה להיכנס עכשיו לדבר על סוגי שמנים, כי אני רוצה להשאיר את זה באמת, איזה סוגי שמנים, איזה שמנים טובים יותר, ולדבר יותר על אוסטאופורוזיס, כי אני רוצה באמת להשאיר את זה להרצאה ארוכה, שאני יכולה לפרט ולפרש ולשוחח איתכם על זה, ואיזה סוגי שמנים מתאים לזה, ומה מתאים לפה, ואיזה סוגי שמנים להערכה וכולי, אבל סתם שתדעו שכל פורמולת צמחים, אם אתם נכנסים לאיזשהו בית טבע, ואתם מבקשים פורמולת צמחים לחיזוק העצמות, כל פורמולת צמחים לחיזוק עצמות מכילה תרכובת של שמנים, כל פורמולה. ועוד דבר שרציתי לומר, ב-20 השנים האחרונות, אני מאמינה שראיתם את זה, וזה גם קורה אצלכם בשכונות שלכם, איפה שאתם גרים, ב-20 השנים האחרונות יש איזושהי הוראה מגבוה, לא יודעת קוראים לזה גבוה, אבל כנראה משרד הבריאות או משהו, שכל השכונות החדשות שנבנות, אז שותלים בהם בצידי הדרכים, במעברי הדרכים, בין הבתים ובשבילים וכולי, שותלים בהם צמחי מרפא. תשימו לב שכל הצמחים שם כמעט הם צמחי מרפא. אין סתם צמחים שהם סתם ליופי או סתם פרחים. כולם לדעתי זה צמחי מרפא. יש שם לבנדר ורוזמרין ולואיזה ולימונית וזוטה נו השדה בחומרים הזה בעברית, רודה, ארוטה, ומלא צמחים כאלה שהם בעצם צמחי מרפא שמפיקים מהם שמן שהוא מאוד מאוד בריא. ולכן אני אומרת, גם לפעמים אנחנו יוצאים, אפשר פשוט לקטוף, זה מה שאני עושה. לפעמים אני יוצאת, אצלי בגינה, האמת יש לי מלא צמחי מרפא שאני מגדלת לבד, אבל אני אומרת, אפשר לצאת החוצה ולקטוף, ואז באמת לראות את ההשפעה של כל הצמחים האלה, אפשר לקטוף ולקחת הביתה, ולשים מגדיר צמחים בגוגל, לראות מגדיר צמחים, איזה צמח זה ואיזה צמח זה, ואז לפי זה גם לבדוק, הרוזמרין למה מתאים, הלבנדר למה מתאים, יש גרניום לימוני בצידי הדרכים בכל השכונות שבארץ, גרניום לימוני וגרניום רגיל, וכל מיני סוגים של צמחי מרפא מדהימים, שהרשויות הן שותלות אותם שמה, וזה לא במקרה, זה בכוונה תחילה, בשביל שאנשים יוכלו לקטוף, להשתמש, שזה לא יהיה רק לנוי, אלא שזה יהיה לשימוש ולרפואה לכולנו. זהו, מה עוד רציתי לומר? רציתי לומר לכם שעוד ביום חמישי, לא הקרוב, יום חמישי הבא, נר ראשון של חנוכה, מדליקים בערב, נר ראשון של חנוכה, אז בבוקר יהיה לנו את השיחה היפה והנעימה הזאת על שמן, אנחנו נפרט עליו, אתם תוכלו לשאול גם על סוגי שמנים ועל מי שירצה לדבר על אוסטאופורוזיס או עצמות באופן כללי, כי זה ממש קשור אחד לשני, תאכלו שמן והרבה, אבל שמן בריא, כן? לא לאכול מטוגנים וכאלה, סטייקים על האש כל יום. מה עוד רציתי לומר? בשבוע הבא, פרשת וישלח, אנחנו בעזרת השם נקיים שיעור כרגיל, לימוד תורה כרגיל, בשבוע אחר כך, ביום ראשון זה נר רביעי של חנוכה. אני לא אהיה פה, אז תגידו לי מה אתם מעדיפים, או שנדחה את זה ליום שני, יום למחרת, בערב, אם מסתדר לכם, או שנקדים את זה ליום רביעי שלפני. זאת אומרת, יום רביעי שלפני אנחנו נעשה לימוד
יום רביעי שלפני, לפני השבת, קיצור. אז ממש נהניתי להיות איתכם, תקשיבו, ואנחנו מגיעים לפרשת וישב, לא הפרשה הקרובה, הפרשה שאחריה, פרשה הכי הכי עצובה בתורה, ואני ממש שמחה להעביר אתכם את ההתרגשות שלי מהפרשה הזאת, ובעזרת השם אני ממש מקווה שנתראה ביום חמישי בבוקר.